שלום לכולם. אנחנו נדבר היום על שאלה שמעסיקה רבים מבני הנוער. גם מבוגרים, אבל שאלה מאוד משמעותית. איך מתייחסים למשטרה? או למדינת ישראל? או לראש הממשלה? או בכלל, אחרי כל הסיפור של אהוביה סנדק, שלמרות שלא נחקרו הכל, אבל אין ספק שהמשטרת ישראל פעלה פה לא נכון. לא רק שהשוטרים עצמם, אלה שהיו במרדף, התנהלו לא נכון, אלא אחר כך הם לא התנצלו בעולה בקשות, אלא גם המפקדים שלהם, כל ימר שי, מתנהל לא נכון. אני ראיתי דוחות של ארגון לוי, שעל פי חופש המידע ביקש מידע מימר שי לדעת במה הם מטפלים. מסתבר שהם מטפלים רק ביהודים. תראו לעצמכם, שוטר תנועה שעומד בדרך, אם יש ערבי נותן לו דוח, יהודי לא נותן לו דוח. מה יגידו לו? גזען. תראו לעצמכם, משטרה שאומרת, אני מטפלת רק ביהודים, לא מטפלת בערבים. זה גזענות, זה רשעות, זה דבר שלא יעלה לדעת. אני דיברתי בנושא הזה עם שר המשטרה פעמיים. הוא אמר לי, לא. אמרתי לו, אני אביא לך דוח, אני אראה לך דוחות. שלחתי לו דוחות, שיראה. מאוד, מאוד כאב לו, כי זה לא חוקי. אז טעיתם. אז מה אתם עושים אחר כך? במקום להגיד, סליחה, טעינו, מתנצלים, טטטטם, כלום. הם ממשיכים בדרך הקלוקלת שלהם, וגם מחש שותפה גם כן לאותו התנהלות לא נכונה. אני אומר לכם את זה מידיעה אישית, אני בעצמי ביקרתי בבית של משפחת סנדק, דיברתי גם עם אבא והאימא, גם עם החברים, גם עם הארוסה שלו. אני חושב, אני אומר לכם, המשטרה פועלת בצורה לא טובה. דיברו איתי קצינים בכירים למשטרה, אמרתי, זה לא כל השוטרים. אבל יש, זה קלקול מערכתי, זה לא קלקול נקודתי. זה לא שכמה שוטרים פשעו והמערכת, מחפה על הפושעים הסוררים. המערכת מחפה על ימר שי. מחפה ו... אז מה היחס למדינה אחרי שאני אתאר לכם את כל הדברים הבעייתיים האלה? אני אגיד לכם מה? מה צריך לעשות? צריך קודם כל לדעת שתפקידנו לטפל בבעיה הזאת. זאת אומרת, לא להגיד, לא להתעלם, לא להגיד לא נורא, לא נגיד, לא להחליק. לא להחליק. להצביע על הבעייתיות ולפעול לשיפור שלה. ואני אומר לכם, דעתי, ההפגנות הן חשובות. אבל צריך להבין שזה הפגנות לא פותרות בעיה, ודאי לא מול משטרה. משטרה רגילה להפעיל אלימות ולהפעיל כוח וכו'. התיקון של מערכת הוא מגיע מהקודקוד, מהמפקדים, מהמחוקקים, מהפקליטות, מהרף הגבוה ביותר. משם זה מגיע. מהמפכ"ל, מהפיקודים הבכירים, משם מגיעות ההוראות, משם מגיעות ההנחיות, משם לא השוטר שבסוף נהג ברכב, שגם הוא עשה מעשה פשע, מעשה שלא יעשה. אז צריך לפעול מהראש, ואני אומר את זה כעת לכל מי ששומע אותי. אתם רוצים לפעול? אתם רוצים לפעול, אתם צריכים לשאוף להגיע למקום הכי משפיע במדינה. כל אחד, כל אחת, צריך לשאוף להגיע למקום הכי משפיע במדינה. לחתור לשם. לחתור להגיע למקום הכי משפיע. למוקדי קבלת החלטות. למוקדי השפעה. הסיפור הזה של אהוביה סנדק הוא לא הסיפור הראשון, לצערי גם לא הסיפור האחרון. כן? שיש תקלות בהתנהלות של המדינה.
יש תקלות במערכת המשפט, יש תקלות... תהיו אתם שופטים. אין פה אחת, אין אחד שלא מסוגל להיות שופט. אין פה דבר כזה. לא קיים. לא קיים. מה זה דבר? זה לא אפשרי. תהיה אתה בבית המשפט העליון, תהיה עד בבית המשפט העליון. תהיו אתם בפרקליטות. תהיו אתם באמצעי התקשורת. תהיו אתם אלה שמעצבים את דעת הקהל. תהיו אתם. זו הדרך להשפיע. יש לו דרך ברחוב עם שלטים, נחמד. זה לא מכנה את המציאות. זה משחרר כיתור. אני לא מזלור, זה משפיע. אבל ההשפעה היא השפעה מסוימת. הייתי נוכח במספיק הפגנות בחיים שלי. אני זוכר שהייתי פעם באיזה אירוע שהרסו בתים, בית מיינדוף קורא לזה, אני חושב, בבית אל. היו שם 3,000, 2,000, זה לא רלוונטי, של בני נוער שצעקו, מה יצא מזה? באו טרקטורים והרסו את הבניינים. זה עזר הצעקות? לא. רוצה כיתור? כן. עם 3,000 האלה. היו מכוונים את האנרגיה לא לשם, אלא תהיה לפרקליטות. תהיה אתה, הרי ההחלטות שהן בכתיבות הפרקליטות הן מושחתות. הנה אני אומר מול המצלמה. ישודר. מושחתות. בלי, יש שם אחת, דינה זילבר, כל אחד רואה את האג'נדה שלה. יסוד דברים לשלוק החוק. היא מנסה להשליט באמצעות המקום שבו היא נמצאת את האג'נדה הכי קיצונית, הכי שמאלית, הכי... שלא מקובלת אזרחי המדינה. היא אומרת, זה חוק, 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 זה לא חוק. זה פרטי. אבל היא יושבת שם ולא אתם. אז יכול, יכול להחליט שלא יהיה אירוע באפולה של הזמר מנדי קראו לו, אני חושב. למה? כי זה נפרד גברים נשים. לא יהיה אירוע נפרד גברים נשים. מי את שתחליטי בשבילנו? מה את? אריץ? מה את? סטלין? מה את? מה זה הדבר הזה? מה, דיקטטורה? אבל היא יושבת שם והיא אומרת, אני, זה החוק. המסקנה שצריך להבין מכל האירועים האלה היא אחת, להגדיל ראש. להגדיל ראש. והיום ישנה אפשרות להשפיע מה שלא היה בעבר. היום אין אפשרות לחסום אף אחד. אף אחד אין אפשרות לחסום. היום כוח התקשורת ירד פלאים. יש היום רשתות חברתיות, אתה יכול לדבר מה שאתה רוצה. אתה אומר את מה שאתה מאמין בו, וזה אף. השבוע היה... הייתה הלוויה של אישה אחת מצפת, קוראים לה יקות המדע, הייתי בהלוויה, חשבתי שמה שהיא אישיות מיוחדת, כתבתי את דעתי, מה שאני חושב, וכתבתי את זה בפייסבוק. נכון להיום, למעלה מ-100,000 חשיפות לפוסט הזה, כי זה נגע לאנשים בלב, ואנשים שיתפו, הביאו, למעלה מ-100,000, תחשבו, איזה כלים, מה הכלי? שרת בבית, מול מקלדת, הקלטת מה שאתה, הדבר נכון, מזוקק, נכון, נוגע בלב, פגע. ההשפעה שיש לך כבן אדם היא עצומה. רק תאמר דברים נשמעים. כמו זה, יש הרבה, יש הרבה דברים שאתה יכול להשפיע. אם זה 100,000 או זה 10,000, לא משנה, כן? אם זה בארץ או זה בחול, יש לך אפשרות להשפיע בכל מקום. בא איזה בחור אחד, בחור שלמד פה בישיבה, החליט שהוא רוצה להשפיע על הנוער. בא אליי, מדברים על זה כאן קצת זמן, התחיל לפני יומיים לפתוח ערוץ, קרא לזה זינוק בעלייה. עכשיו, לבני נוער, לבנות נוער. כן, תוך פחות מיום יש לו כבר מאות מנויים. להשפיע, להקרין, לומר מה שיש לך לומר, לעצב, להקרין, לומר, כן. אבל בתכלס, גם ברשתות החברתיות זה כמו הפגנה, זה להראות את הדעה שלך ברבים, שזה העניין של ההפגנה,
ברור שיש הרבה, שבסוף זה לא משפיע על מערכת המשפט, שגם אליה קשה להגיע בסוף בתור, אם אני רוצה ללכת עכשיו למערכת המשפט, יש שם שוחד אפילו בדרך להיות שופט, אני לא יכולה, אני גם עם כל הרצון הטוב שלי לא יכולה כל כך להגיע למערכת המשפט, כי לא יתנו לי להיכנס. ממש טעות. טעות גמורה. אני היה לי הרבה פעמים קשר עם שרת המשפטים הקודמת, עם שקד, על כל מיני שופטים שהיא מינתה, והיא קידמה אותם קדימה. אז עכשיו יש ניסיון קול. זה המשפט העליון, זה כולם או במשפחה שהוא... זה לא, אין דבר העומד בפני הרצון, אמר פעם הרצל, בתנאים הרבה יותר קשים. ואין, אין, זה יצר הרע שמחליש אותנו אומר, אין לך סיכוי. זה לא נכון, יש לך סיכוי גמור. לא, פשוט, כאילו, אני אומרת לך, לא בטוח שכאילו, אני חושבת ש-90% מהאנשים שהשקיעו את המאמץ שלהם, וזה לא בטוח שהם מצליחו. הצליחו, ודאי שהצליחו. המדינה בתהליך... אז זה כבר שם, אם אתה יודע, זה קצת מוזר, אתה לא... אני רוצה לומר שהמדינה היא בתהליך שינוי. אני זוכר שהייתי, שהיינו בגלכם, כן, פחות או יותר, התחיל להקים את היישובים ביהודה ושומרון. והתחיל הרב לוי גר, ואמרו לו, אין לך סיכוי. מי אמר לו? אז היה שרים של מה שקראו זה המפדל, מה שנקרא היום הבית היהודי, הימינה. הם אמרו לו, אין לך שום סיכוי, חבל לך על הזמן שבא חנן פורט להקים את גוש עציון. עזוב, חבל, אין לך סיכוי, זה למה, מי יש לך סיכוי? זה היה הדיבורים של הימין. ומי זה שעצר את ההתיישבות בקדומים? בגין. הוא עצר את ההתיישבות בקדומים. נו, ומה יש היום? יש שם עוד מעט מגיעים למיליון תושבים מעבר לקו הירוק. וכמה פעמים, מאז שהקימו, עד היום, כמה פעמים שמעתי באוזניים שלי, הולכים לפרק, הולכים לפרק, הולכים לסגור, הולכים לפרק. היינו גרים פעם ברמת הגולן. כמה פעמים דיברו, עוד מעט נזוג, הנה, עוד בונים, ועוד בונים, ועוד בונים. ברור שהיה גוש קטיף, היה גם כישלונות, אבל התהליך, התהליך של צמיחה והתקדמות, הוא לא תהליך של נסיגה. היו תקופות בישראל שגזרו פעות פה, ודרסו את השבת בכוח. אני עוד זוכר את הימים האלה, שדרסו את השבת בכוח. אבל בתהליך שהרב נריה, עליו השלום, והרב דרוקמן ייבדל לחיים, ועוד רבנים אחרים, ועוד דרשות קמו, ועוד ישיבות קמו, ועוד אולפנות קמו. אני מסיפרת לכם פעם שלפני לכם, המספר האולפנות במדינה, במשך 50 השנים האחרונות, במשך 50 השנים האחרונות מספר האוכלוסין בישראל גדל פי 3. היום יש 7.5 מיליון, אז היה 2.5 מיליון, משהו כזה. פי 3. מספר האולפנות בישראל גדל פי 30. מספר הישיבות גדל פי 30, מספר המדרשות גדל גם, מספר המכינות, הכל גדל במספרים, לא בהתאם למספר הגידול המספרי של המדינה. המציאות הרוחנית של ישראל היא בהתעצמות, למרות שערוץ 2 נלחם, וערוץ 10 נלחם, וערוץ 1 נלחם, וערוץ... ברור, יש פה איזה מאבק, שבו כדי לנצח צריך השינוי מגיע מהתודעה. וכל אחד פה, וכל אחד יכולים להשפיע על תודעה. וזאת הדרך לנצח. ברור שזו תודעה שבסוף נוחתת לעולם המעשה, זו לא תודעה שנשארת באוויר. אבל אני זוכר איך הוקמה מלא אדומים. גם אני, עבדכם, זכיתי להיעצר לא פעם במהלך המאבק על יהודה ושומרון. ובסדר גמור. ובמהלך המאבק על קשת, אני זוכר כשהקימו את קשת. הרב אלי סדן, הוא היה היוזם. להקים יישוב במרכז רמת הגולן. היה ויכוחי, קיסינג'ר, בא שר החוץ האמריקאי, לא, מה? ובסוף זה קם, ועצרו את הנסיגה מרמת הגולן. אני זוכר את הסיפור לפני 45 שנה בערך. זה נראה כאילו חסר סיכוי, אבל זה מנצח. ממש כמו מתתיהו בניו, אבל זה בתנאים הרבה יותר טובים. הממשלה ממשלת ימין, רק קצת לתת לה כוח, לתת לה אומץ, לתת לה יכולת. וזה עובד, ולאט לאט, כבר מדברים על הסדרה, ומדברים עכשיו על ריבונות, ומדברים על זה. מי זה שמניע את כל מהלך הריבונות? שתי נשים. יהוד קצובר ונדיה מטר, שתי נשים. נחשפתות. הם מארגנות צעירים, מארגנות. שינו תודעתי, זה בידיים שלכם.
שתדעו לכם, היצר הרע הכי גדול להגיד לכם, אין לכם סיכוי. יצר אותו להגיד לכם, ולאי שיש לך סיכוי. השם איתך, אל תפחד. יש נבואות שלמות שמדברות על השם איתכם, השם איתכם. חגז, תראו. חגז חייב המלאכי, זה מה שהם מדברים. השם איתכם, השם איתכם. זה ממור, כן. לא, כאילו, אני חוזרת פשוט לגב, בסוף אם אני, כאילו, מה שמניע אותי, נגיד, לרצות לפתוח בפייסבוק איזה עמוד כזה שבאמת, זה לצעוק את הצעקה הזאת ולעורר את העם שלא יודעים על זה, כי הרי דיווחו על זה כתאונת דרכים ולא יודעים ולא עושים את זה כלום, וברגע שאנשים יצאו והפגינו והראו שזה חשוב למישהו, אז דברים זזו. אני לא נגד, אני בעצמי הייתי בהפגנות האלה. הלכתי, ראיתי בחורים מפגינים בגשר המיתרים, ירדתי עם האוטו, הסתובבתי ביניהם, נתתי להם כוח, אני לא נגד. אני ישבתי איתם על עיצוב המודעה, איך המודעה תראה, בסדר? זה ברור שזה פרקטיקה עושה כלום, כי זה לא... אז זה ברור שזה חשוב. אני אומר לך שגם ישבנו על עיצוב המודעה שלהם. צוות שהקים את זה, ישבנו, התייעצנו, אני עוזר להם בתחום הזה. אבל אני אומר שתבינו, ההפגנות, הן מציפות את זה התודעה. הפתרון האמיתי, זה שכל אחד פה יגדיל ראש. יגדיל ראש. היום יש מושג שנקרא חברה אזרחית. מה זה חברה אזרחית? חברה אזרחית זה שאתה אומר, אני מקים עמותה, שמטפלת בתחום כזה, בתחום כזה, בתחום אחר. עמותה אזרחית, יש לה כוח עצום. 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 אני עזרתי להקים כמה עמותות כאלה שבתקציב אפס מצליחות להניע מהלכים, להגיש הצעות חוק, להגיש מסמכים, להגיש מחקרים, והמחקרים האלה משפיעים. איך הצלחתי למשל מול שר המשפטים, שר הביטחון פנים? יש לי חבר, עשה תחקיר, הביא לי אותו, הבאת לו את זה, הבאתי לו את זה, הבאתי את זה לאחרים. התחקיר הזה, התחקיר הזה פועל. צריך לעבוד דרך הראש. העולם נבנה בראש. בחוכמה ייבנה בית. ובתבונה יתכונן. ובדעת חדרים ימלאו. זה פסוק. העולם נבנה דרך הראש. ולכל אחד פה יש ראש, והוא צריך להבין. כך בונים, בחוכמה. אם אתם יודעים איך גוש אמנים בתחילתו, הכל, כל מהלך, כמה ישבו, כמה חשבו, איך עושים, מה עושים, גם הצלחות, גם כישלונות, וטקטיקה והשתדלות, וזה בסוף נבנה. בסוף זה נבנה. וזה הדבר הכי משמעותי לדעת את זה. יש לנו אפשרות לשנות, לבנות, לתקן, להוסיף. גם אנחנו לא נגיע למשיח, הלוואי שתגיעו. קידמתם עוד צעד. קידמתם עוד צעד. במקום שבו אני נמצא, זה תפקיד שאתה יכול להשפיע. אני מנסה למצות כל מה שיכולתי בשביל להשפיע. בין השאר, בעובדה שהשיעור שאתה מקבלות עכשיו, הוא גם מצולם, במקום שיגיע לעשרות, יגיע לאלפים. למה? כדי שתהיה תהודה לדרך שאנחנו מאמינים בשלמת ומעבותינו. וכל אחד כך צריך לעשות. כל מי שמע אותנו. תייצר תיבת תהודה למסרים האמוניים, למסרים המחזקים, למסרים המעצימים, למסרים הבונים, למסרים שיש בהם חלוציות, שיש בהם אמונה, שיש בהם אמון, שיש בהם עתיד, שיש להם חזון. זה יכול להיות בעלייה, יכול להיות בהתיישבות, יכול להיות בחינוך, יכול להיות בבניין, יכול להיות בכל. זה בונה, זה מה שבונה. הרבה יותר מכל דבר אחר. אין דבר שיותר בונה מאשר הלימוד, הלימוד התודעתי, זה מה שבונה. זה כמו שכתוב על יציאת מצרים. יציאת מצרים, פעם תפסתי, כמו כשכל אחד תופס. מה זה יציאת מצרים? שבני ישראל שמו את הזה על הכתפיים ויצאו ממצרים, נכון? כן או לא? אבל זו תפיסה מאוד פשטנית, ילדותית. היא נכונה. היא נכונה אמיתית, פיזית היא נכונה. אבל יציאת מצרים האמיתית לא כל כך ששם. התרחשה בתודעה, כי אם בתודעה היא לא הייתה מתרחשת, לא היה שום משמעות ליציאה הפיזית. יצאו, היו חוזרים של החצילים. קישואים בצלים שומים. אבל ברגע שתודעתית הם השתנו, מעבדים לבני חורים, אז בסוף היציאה הצליחה. אם תודעתית הם לא היו משתנים, אם דתן ואבירם היו שולטים על התודעה שלהם,
מי חוזר? אז כל היציאה היפה ומחיאות כפיים וכו' וכו', 10 מכות, קריאת ים סוף, חסרי משמעות. חסרי משמעות. זה ברור? ברור? כן. ברור? כן. יציאת מצרים אומר, האריזה זה גאולת הדעת, וגלות היא גלות הדעת. לגאול אנשים, גואלים אותם דרך הדעת. הדעת משתחררת מגלות, אתה בסוף משתחרר פיזית. כן. מה זה למידה תודעתית? מה? תודעתית, אתה מבין, נניח, ישבתי יהודה ושומרון. אני ראיתי איך זה התחיל. הייתי לבית המדרש, ראיתי איך זה קורה. מבית המדרש, מהגמרא, יצאו אנשים, אמרו, צריכים להקים יישובים בשומרון. אז עלו וזרקו אותם, ועלו וזרקו אותם, ובסוף יש יישובים בשומרון. מתוך לימוד, כמו שאתם כעת לומדות, כמו שאנחנו כעת לומדים. מתוך לימוד, מתוך הבנה, מתוך חשיבות, מבינים שזה גם ינצח, כי רחל אמנו פה בתמונה, זה לא ינצח, בטור שינצח. אז גם אם יזרקו אותך 7 פעמים, כמו שהיה בקדומים, ולא למורה, בסוף יתהיה, בסוף זה יהיה. ובונים, ובונים, ובונים. וגם יש, גם לא, אם, לא, אתה לא מסליח בכל, גם אברהם לא מסליח בכל מהלך, גם משה רבנו יסר, 9 פעמים פעם מבטיח וחוזר בו. אבל יש לו אמונה, יש לו אורך רוח, הוא יודע שבסוף זה יהיה, וזה קורה. יהיה אשר יהיה. זה קורה. איך ישבו פה את הארץ? איך ישבו את החולה? איך ישבו את צפת? היה פה רעש. היה פה רעש בצפת. רעש, ידעת את מה, הבתים נרסו. נקברו פה 2,000 אנשים, 2,000. לא נתפס דבר כזה. והיה פה רב מאבריץ', הוא קם, אסף את האנשים, נתן להם עוצמה, נתן להם כוח. זה לא פשוט, כי אחרי הרעש באו הבדואים לבזוז. לא, הדרוזים באו לבזוז. ונסע לחוץ לארץ, ואסף כספים, ובא, וחיזק את הרוח, והסתובב בקהילות, והביא עוד אנשים, והנה צפת קיימת. איך נבטא ירושלים? כך. ירושלים היה פי 1,000 יותר קשה מאשר לבטא מאשר הצפת. ובאו אנשים עם עוז רוח, ואיך יצאו מהחומות? עם עוז רוח. איך הרחיבו את ירושלים? עם עוז רוח. ברור שבסוף זה היה בתים בפועל, אבל היה זמן שהיה בתים בפועל, אף אחד לא גר בהם. למה? כי לא היה עוז רוח, לא היה עוז רוח. שבאו אנשים עם עוז רוח, איך קמה תל אביב, איך קמה פתח תקווה, איך ימשו את החולה, איך קנו את מירון. ישב פה הרב אבו, קנה את כל הביצות. פה, ברחוב לידינו, בית אבו. הוא קנה את הביצות, שחקו עליו. אמר, יש לי אמונה שנצליח. מה, הוא טיפש? היה פיקח גדול. מי קנה את... הוא קנה את מירון. קנה את מירון, קנה את האדמות. מאיפה? מעוז רוח. הסבא שלי קנה מחוץ לירושלים אדמות. בסוף זה מחנה יהודה. סבא אחר, בן דוד שלו, קנה... חולות מחוץ ליפו, היום זה נווה צדק. תקנה את האדמה בזהב ותקנה אותה. זה מתחיל מעוז רוח, מאמונה, מחלוציות, כך גם היום. אין הבדל, ברור שאנחנו לא חיים באותה תקופה. שינוי המדינה, קידום המדינה, מתחיל פה. לכן צריכים אדם כמו משה בשביל להוציא אותם, שהוא איש רוחני, איש רוחני עם חזון. עם אורך רוח, עם יכולת, עם סיבולת, עם הכוונה, עם כוח. כך גואלים את העם. הגאולה היא לא רק פיזית. לא יטעות. הגענו לארץ ישראל, זה נפלא. עכשיו יש לנו תהליך לא פשוט, להוציא את הגלותיות מתוכנו. יש בתוכנו גלותיות. לא פשוטה. היא פושה גם בצבא, היא פושה גם במשטרה, היא פושה גם בתי המשפט, גם בפרקליטות. פושה בכל המערכת. התפקיד לא לבוא להגיד, נמחק את המדינה, נקים מדינה אחרת, זה חלומות באספמיה, אין דבר כזה. לכן אמרתי לבחורים בישיבה, ואני אומר גם לכם. זה, הפתרון הוא לא להגיד, אז אני, זה לא המדינה שלי. זה טעות קריטית. זו המדינה שלי, ואני אוהב אותה אהבת נפש. מה יש לי אופציה אחרת? לעבור לגרמניה. לאיפה בדיוק יש לי אופציה אחרת לעבור? לעבור, לאן לעבור? לאנגליה, לצרפת? לאיפה לעבור בדיוק? למאדים ולנוגה? לאיפה?
זה המקום הכי טוב על האדמות. ניו יורק יותר טוב, 70% בוללות, דרום אמריקה יותר טוב. איפה יותר טוב בדיוק? פה. ופה נתמודד. אין שום פתרון לזרוק את ה... נגיד, זה לא שלי. לא יגיד הלל ביום העצמאות. אני אצטרף לסאטמר. נו, מה סאטמר? מה סאטמר עושים? מה? חיים באיזה בועה, ארצות הברית, מה, כלום, מה יש להם? מה יש מזה? כלום. זה מה שרוצה, הקדוש רוצה ממך? תפתח תורה, תראה מה כתוב בתורה. טוב, בראשית, בשמות, בעיקר, במדבר ובדברים. המטרה היא לבנות, לתקן. מה, לדוד המלך לא היית? לא היו התמודדויות. לא היו התמודדויות? בוודאי שהיו לו. הכל היה פשוט? בכלל לא פשוט. דואג האדומי, כמו אמרת, היה ראש סנהדרין. ראש סנהדרין! דואג האדומי, הלך נגדו. וזה היה פשוט. אבא שלו נגדו, האחים שלו נגדו, חמיב נגדו, הבן שלו נגדו. זה דוד המלך. לא הגישו את המדינה למגע של כסף. לא היום ולא אז. וגם תהליך הדרך הוא לא, אבל מאיפה לוקחים עוצמות? מאיפה לוקחים עוצמות? מאיפה לומדים הכוונה? מאיפה לוקחים דרך? מהלימוד שאנחנו יושבים ולומדים עכשיו. והשקעה השקעה עכשיו זה בללמוד, לבנות דרך, לפנות כיוון, לפנות תוכנית עבודה. זה העבודה שלנו עכשיו. עם זה הולכים קדימה. עם זה משך החיים הולכים למקום הכי משפיע שאפשר. הכי משפיע, הכי מקרין, הכי עושה, כן, בבקשה. יש כל כך הרבה מקומות לנשים להשפיע ולרומם את הכל, בין אם זה בערכת משפט, ובין אם זה בפוליטיקה, ובין אם זה בעיתונות, ובעיקר בחינוך. יש כל כך הרבה דרכים. אני אומר היום לכולם, ואני אומר לכל מי ששומע אותי, בנות היום צריכות, כל בת היום שיושבת ולומדת במדרשה צריכה להיות מינימום הרבנית עם ימי מזרחי. מינימום. כי זה מה שיצטרכו בעוד 10 שנים. לא אחת, 1,000. נשים עם עוצמה, עם קריזמה, עם תורה, עם עוצמה של תורה, שמשפיעות. בטח. לא רוצה לומר כמו אשתי, כמו הרבנית בזק. יש הרבה נשים כאלה, צריך להעצים אותם. להעצים אותם, לתת להם כנפיים, לתת להם כוח, לתת להם תורה, לתת להם עוז, לתת להם אור. מלא אור, מלא אמון, מלא יכולת. יש פה מישהו שאין לו? יצר רע אומר לכם, אין לכם. יצר טוב אומר לכם, יש לכם. יש לכם. כל אחד, כל אחת, יש לכם את זה. מי שאומר לכם, אין לכם את זה, תעיפו אותו מהמסלול. אין פה מי שאין לו. אולי אין לכם אומץ. אפילו זה השיעור הזה. אפילו זה השיעור הזה. ולא בשביל הכבוד של מישהו פה. לא בשביל שיהיה לו מזכורת יפה למישהו. בשביל שזה מה שהשם רוצה מאיתנו. שנביא לעולם אור, אור, אהבה, שמחה, אמונה, ביטחון, בניין, חיוך, טוב, חיזוק. זה מה שצריך. זה המילים האלה שלך לגוי גדול. כל אחד פה נאמר לו, אתה תהיה גוי גדול, אתה תהיה עם גדול. כל אחד יש לו את המקום הזה. זה הפתרון. שמישהו אומר, אני קטן, זה הדבר שגומר אותנו. אנחנו אומרים בתפילה, הרחמן הוא השתבח בנו לדור דורים. הרחמן הוא קרן לעמו ירים. מה פירוש קרן לעמו ירים? הרחמן הוא התפאר בנו לעד ולנצח נצחים. כל אחד אומר את זה בברכת המזון. נכון? בנוסח כזה או בנוסח אחר. אכן? מה פירוש? מה אומרים לך?
שהשם יתפאר בך, שהשם ישתבח בך. איך? שתהיה קטן? לא. קרן לעמו ירים. מה זה קרן לעמו ירים? לא, תגיד, הוא, לא אני? מה זה הוא? אתה, את. קרן לעמו ירים. צריכים ללכת ועשך לגוי גדול. אז 1900 שנה עשו אותנו עם הסוליה, סובבו אותנו לסוליה. ועשו אותנו אבק אדם. או אפר. או סמרטוטים. לניגוב רצפה. חלס, נגמר. אנחנו כבר לא בגלות. אנחנו בארץ ישראל. נושמים אוויר מחכים. ושם צריך ללכת. ושכה לגוי גדול. זה התיקון. אני אומר שוב, ההפגנות טובות להציף את הנושא, לגרום לאנשים להשתנות, אבל אנשים לא, זה לא משתנים מההפגנה. אתם צריכים להיות שם במקום, במוקדי קבלת ההחלטות, מהמקומות שבהם משפיעים. זה יכול להיות כיתה, זה יכול להיות אולפנה, זה יכול להיות מדרשה, זה יכול להיות בחינוך, זה יכול להיות בבית ספר, זה יכול להיות בהרבה דברים. אבל לשאוף למעלה. לא בשביל שאנחנו נהיה מנופחים ולמעלה ונקשור עצמנו נוצות של טווס, אלא כדי שאדם ישפיע. כבד את השם מעונך, כתוב. מה זה כבד את השם מעונך? מהכישרון שנתן לך. מה שחננך. נתן לך כישרון, נתן לכם יכולת, נתן לכם, גידל אתכם בבתים טובים. בשביל מה? בשביל להקרין, בשביל להשפיע, בשביל להעיר. זהו, זה התפקיד שלנו. וזאת הדרך לתקן. אני אומר לכם, אני מיום שאני ילד, אני מכיר את ההתמודדויות האלה. בוודאי בגיל שלכם. וזה בכלל לא משנה, וזה גם נכון בעוד 10 שנים. מה שיבוא המשיח, ייפטרו כל הבעיות, בדמיון, כן. אבל בהלכה לא כך כתוב. כתוב שמלך המשיח גם נלחם מלחמות. מה זה נלחם מלחמות? לא יודע מי, מלחמות פיזיות, אבל התמודד, יהיה התמודדויות. מה וכי שמשה רבנו הגיע, תגמרו התמודדויות או התחילו התמודדויות? כתוב שם, נשמת משה, זה נשמת משיח. העיקר היה לו רוג גדל מהתמודדות, פנימי וחיצוני, שבא מנשה, שבא נחמיה ועזרה ונחמיה לגאול את ישראל בבית שני. המשהו הלך על מי מנוחות? או הכל בא, או כל שלב שהתקדמות בא בהתמודדות? ואם מישהו היה אומר, אין סיכוי, אז לא היה קורה כלום. יש סיכוי. לא רק סיכוי, יש הצלחה מובטחת. זה לא מה שתצליח בפעם ראשונה. אני כתוב, שבי, פול צדיק וכאן. יש התמודדויות, לפעמים זה מצליח, לפעמים זה לא מצליח. אבל רק מתוך אמון מנצחים. ככה קמה המדינה. אני לא הייתי פה בקום המדינה. אבל איך אני שמעתי מההורים שלי. הם היו פה בקום המדינה. הם סיפרו לי איך זה קרה. איך הייתה הצבעה באום, במה שקוראים בכ"ט בנובמבר, כסלב דאז, שעל פניו לא היה סיכוי. אבל אנשים נרתמו והתאמצו לשנות את הדעות של מדינות בעולם להצביע בעד המדינה. ובסוף זה הצליח. וכשהרצל התחיל, היה לו סיכוי? היה לו אפס סיכוי. אמר לו הסולטן דאז, בשום אופן לא. ואמר לו אפיפיור, אני אשלח את כל המיסיונרים שלי לנצר את היהודים שלך, לא אתן לך. שני עמדות הכוח, אז הכי גדולות בעולם. ראש הכנסייה הנוצרית, האפיפיור, והסולטן, שהיה לו אימפריה טורקית, טוב, מה עשה הקדוש ברוך הוא? ראה שהיהודים מתאמצים ומנסים, תפס את הסולטן, נתן לו בעיטה אחת באחורה, העיף אותו לטורקיה, ונגמר הסיפור. ובאה האימפריה הבריטית, והוא כנסו. היה קל עם האימפריה הבריטית? כולכם מכירים את הסיפורים. 30 שנה הם שלטו פה בארץ, ספר לבן ראשון, ספר לבן שני, ספר לבן שלישי, אבל בינתיים צמחנו מ-50,000 ל-650,000. ונבנו פה עוד הרבה יישובים, וקיבוצים, ובתים, ונבנו. נגמר האוויר של הזה, זרקו אותם, הביאו את בן גוריון. בן גוריון זה המשיח? לא כל כך. אבל מאז שבן גוריון עלה לשלטון, תוך שנתיים, צמחה האוכלוסייה מ-650,000 ל-1,300,000. 1,300,000 זה המשיח? עדיין לא.
אז הגיע שחרור ירושלים. היה קל שחרור ירושלים? כבר הייתי אז ילד. היה נראה אבוד, אבוד נראה. בחוץ, בשכל, בלב, היה נראה ניצחון. היינו ילדים, אני זוכר את זה. 10 מדינות קמו עלינו, ג'מאל עבדול נאצר, נשיא מצרים, צוחק, נזרוק את היהודים לים, נטטה אותם. האום נרדם בשמירה. ירדן קופצת לעגלה, סוריה, כולם. כל 10 מדינות קמו עלינו. אני זוכר, היה סיכוי, היה קל, היה פשוט, לא. ההמשך ידוע. יום כיפור היה פשוט? גם לא. מזל שלא היו, היו, ברור שהיו אנשים שאמרו אין סיכוי, ירדו מהמדינה, היו, ברור שהיו. אבל כל אחד שעלה, עלה מתוך אמון שזה יצליח בסוף. וזה יצליח, וזה מצליח. וגם עכשיו יש לנו התמודדות מול מערכת מסואבת, שצריכים, יש שם אגב אנשים טובים, לא כולם רעים, חס ושלום. יש שם הרבה אנשים טובים, המערכת עושה הרבה טוב, מערכת המשפט, שיש לי עליה הרבה ביקורת, עושה דברים טובים. מזל שיש פה מערכת משפט, ולא אנרכיה. אני שמח עם כל מה שהם עושים? לא. מזל שיש משטרה, ולא אנרכיה. יש שם בעיות? כן, צריך לתקן. מזל שיש צבא. אבוי לא היה צבא. הכל טוב הצבא? לא, צריך לתקן. מזל שיש ממשלה. הכל טוב בממשלה? לא. שר המשפטים, השר לביטחון פנים. אני לא שמח עם כל מה שהוא עושה. אבל הוא עושה דברים טובים. צריך לחזק אותו, תת לו כוח. ואין פה אחד שלא מסוגל לעשות את הדברים האלה. אין אחד. כל אחד בכישרון שלו. כל אחד ביכולות שלו. אבל זאת הלכת תקן. אין דרכים אחרות. זה לא נעשה בקוס פוקוס. השם מלחם לכם ואתם תחר ראשון, זה היה ביציאת מצרים. אין יותר. אז היינו מסכנים וחלשים וקטנים. אז זה הייתה הדרך. אז יציאת מצרים, היינו עם של עבדים, מה אתה מצפה מהם? אין סיכוי לשום דבר, הם לא מסוגלים לעשות את זה. אז כשהוא אומר, תשארו, אתם עדיין בחיתולים, אני אסני ולכם את האוכל מוכן. אבל כמה זמן אדם יכול להיות בחיתולים? כל החיים? לא. אז אחר כך הם נדרשו בכוחות עצמם לבצע את הדברים, ככה יהושע בן נון. תתאמץ, בכוחות עצמך, זה מעמד שלך, אף אחד לא ילחם לך, ועוזרים לך. שמש בגבעון דום, אבל עוזרים לך. אתה מבצע. את מבצעת. והיום, אפילו זה אין. לא קריאת ים סוף ולא שמש בגבעון דום. היום זה בידיים שלך, כמו חנוכה. מסרת הגיבורים ביד חלשים. בידיים שלהם. איך ניצחו בצפת? בתשח. מסרת הגיבורים ביד חלשים. רבים ביד מעטים. כך היה פה, בדיוק. תמאים ביד טהורים, רשעים ביד צדיקים, כך היה פה. בדיוק נס חנוכה. כך היה. כך היה. ואם היהודים פה היו מתייאשים, לא היינו היום בצפת. אם יהודים בירושלים לא היו מתייאשים, כשהיה מצור על ירושלים, והיו צריכים להביא להם אוכל דרך במשורנים, לא היינו בירושלים. וכל המשורנים הגיעו? לא. וכל הנהגים הגיעו? לא. חלק מתו. אבל בסוף ירושלים בנויה ומשוחררת. אנחנו בדרך, באותו מסלול. רק שהמשימות הן הרבה יותר נעימות היום מאשר פעם. הרבה יותר נעימות. והמשימות הן משימות רוחניות. בשביל לעשות אותן צריכים להתעצם רוחנית, ללמוד. לא לוותר על שום שיעור. לסכם כל שיעור. לא לאבד שום מילה. במקום לישון בלילה לחזור על השיעורים. מה צריך לעשות? להתעצם, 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 לגדול. לא לאבד כלום, שום דבר לא לאבד, שום פסי, פיפס, שום מילה. משהו לא ברור לשאול. זה החיים של עם ישראל. תלויים בתודעה, תודעה בריאה. כולנו צריכים תודעה בריאה. כמה שיותר תודעה בריאה. וכמה שאתה לא סלק בתוכנו תודעות כוזבות. כי אם תודעות כוזבות הורסים עולם. עם דמיונות שווא, אפשר להרוס את העולם.
לא היו דמיונות שווא. ודאי שהיו, נביאי שקר, איזה דור לא היו נביאי שקר. גם בדור שלנו היו נביאי שקר. מזרח תיכון חדש, הסכמי אוסלו, שמעון פרס. כמה דם נשפך בגלל הדמיונות המעוותים האלה. וזה דמיון, זה תודעה. שיווקו אותה, פמפמו אותה, שלטים, הודעות, זה... תקשורת, נו, יצא מזה. זה לא יכול להצליח. לא, אין לזה סיכוי. אתה יוצר תודעת כזב נגד התורה, נגד הנביאים, נגד הכתובים, אין לזה סיכוי. וזה נכשל. אבל על הכישלון הזה שילמנו, מחיר יקר לפצועים והרוגים. ההתנתקות, שיווקו אותה, השקיעו בזה מיליארדים, מיליארדים. נו, מה יצא? מדינת טרור. מה יצא? מדינת טרור. תודעות כוזבות זה הדבר הכי מסוכן שיש, יותר מפצצת אטום. תודעה כוזבת זה דבר מסוכן. תודעה בריאה היא מנצחת. העולם נבנה מתודעה. זה ברור? זה כמו יציאת מצרים. יציאת מצרים אומר הארי זה תודעה. תודעה, תודעה שמחוללת מעשה. עלייה לארץ זה תודעה. בניין הארץ זה תודעה. בניין ירושלים ויהודה ושומרון זה תודעה. בניין השומרון זה תודעה. בניין ירושלים, בניין צפת זה תודעה. זה תודעתי. וזה לא נשאר רק ברבי יוסף קארו ובארי ז"ל. זה בכל אחד ואחד מאיתנו. בכל אחד ואחד מאיתנו. כך בונים. כן. הרב, איך אפשר לדעת מהשם, איזה תפקיד השם רוצה מכל אחד? לפי הכישרון שלכם. אדם צריך לדעת להגדיר לעצמו את הכישרון שלו. אגב, אלוקים לא מגדל לנו את הכל ביום אחד. הוא נותן לנו את התוכנית הקרובה. הוא לאט לאט מגדל לנו את השליחות שלנו. אבל אדם יכול לדעת שהשנה הקרובה אני צריך להתעצם בתודעה. שנה הבאה אני אבחן את הכישרון, את הכישרון שלי. אם זה בתחום הזה, או בתחום הזה, או בתחום הזה, וזו תשובה שונה לכל אחד. אבל התשובה מובנית מתוך הכישרון שיש לבן אדם. איזה כישרון יש לך? כישרון כתיבה, כישרון דיבור, כישרון קריזמה, איזה כישרון יש לכם? וזה לא קל, זה עבודה. אני אספר לכם סיפור, אמיתי. כשאני התחלתי עם רבנית, אין לי זוג צעיר, למדתי בישיבה. בחור ישיבה לא מביא פרנסה הביתה. אז מי שפרנס, זה הרבנית, היא פרנסה אותי. איך היא פרנסה אותי? היא גם למדה. היא הייתה מעבירה שיעורים, כן? והיו כל מיני סמינריונים, אין לי נושאים. היא הייתה מעבירה שיעורים, ואני הייתי הנהג. ממש ככה. ככה כמו שאני אספר לכם. יום אחד אמרתי, וואלה, לא יפה, מה זה, אשתי מעבירה שיעורים ואני ככה. אז באתי למרכז הקורס, אמרתי, תשמע, אולי גם אני אעביר שיעור, אולי, אתה לא כמו אשתך. אמרתי, תן לי צ'אנס, תן לי צ'אנס, מה, לא מבקש לך כסף, תן לי. אמרתי, לא, אתה יודע מה, נתן לי איזה פינת זמן של רבע שעה, יאללה, בוא תדבר עם הנוער. טוב, אני קונן, הולך, זה. תן שיעור, נענו, אמר לי, אין לך סיכוי, אתה אבוד. נקרא עבוד. ככה. ככה היה. ככה היה. ככה היה. אז הכל בזכות הרבנית? ככה היה. ככה היה. היא פנסה אותנו. מזל שלא נשברתי. בגלל שהיה לי אנשים שאמרו לי, תנסה עוד פעם, תנסה עוד פעם. פעמים שהצלחתי, פעמים שלא הצלחתי. היום למדתי קצת לדבר. אבל זה, אבל אדם צריך להיות דבק במטרה שלו, לא להישבר מאיזה אחד שמחיה. לא, אסור, אסור לתת לקולות המחלישים להישמע, לא רוצה לשמוע אותך. לא רוצה. הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם, ואשכר לגוי גדול, זה אני רוצה לשמוע. זה אני צריך לשמוע. יש לנו את היכולת, ויש לכל אחד, לכל אחת את היכולת, לחשוב איך, לחשוב גדול, להתאמץ, לנסות,
להשקיע. הכל בונים במחשבה, בחוכמה ייבנה בית. הכל נבנה בחוכמה. כמה חוכמה, כמה השקעה הייתה, מי התחלה עבד עשו, הכל זה חוכמה. למה העולם הערבי לא מצליח? כי הוא לא משקיע חוכמה. יש לו מיליארד אנשים, 22 מדינות, והם הולכים מדחי אל דחי. למה? כי עובדים בטיפשות. למה ישראל מנצחת בעולם? כי היא עובדת בחוכמה. גם בקורונה, ישראל מובילה בעולם. בחיסון, ישראל מובילה בעולם. מובילה. ברוך השם, ישראל מובילה. למה? כי עובדים עם הראש. כשעובדים עם הראש מנצחים. אין התמודדויות? יש, זה כל המקצועות לזה להתמודד. אנשים באים, בעיה כזאת, עם בעיה אחרת, יש בעיות, ברוך השם. אבל תזכרו איזה שלב, איזה דבר נבנה בלי התמודדויות, איזה בניין נבנה בלי התמודדויות. איזה עיר נבנה בלי התמודדויות. איזה ישיבה נבנה בלי התמודדויות. איזה מדרשה, תשאלו את זה הרבה, כמה היא מתאמצת להעסק את המדרשה הזאת. כמה מתאמצת? הרבה. תביא לי כזה, פה, תרומות משם, כזה. אני נמצא לידה, אני רואה. והישיבה, קל להחזיק אותה? לא קל. בשיניים, בציפורניים, ויש ישיבה ומקימה תלמידים ובחורים ורמים ורבנים וזה. איפה לא? איפה לא? איפה לא? ברוך השם. ובהצלחה, וזה מביא ברכה. יש לי שני בנים, שלוש בנים שהקימו גרעינים תורניים. זה הקל? לא היה קל. אבל זה קם, וזה שינה, וזה בנה, וזה צער רוח, וצער אווירה, ושינה מערכות חינוך, ושינה תדמית של עיר. יצרו, חוללו דברים. איך מחוללים את זה? אני יוצאתי, הבאת להם שק כסף, קחו שק כסף לכו תעזו? לא. נתת להם אומץ. אומץ, עצות. וזה מה שאני עושה עכשיו איתכם. נותן לכם אומץ. עוזר לכם להיות מה שאתם באמת. מה שאתם באמת, ועשך לגוי גדול. ואין, אין פה אחד, אין פה אחת שלא מסוגלת. רק צריך את האומץ, ואת החשיבה, ואת ההתייעצות, ואת הדרכים הנכונות. איך עושים את זה בצורה הנכונה? ותצליחו, אין פה שום שאלה שתצליחו. זהו, תם זמננו. יש לכם עוד שתי דקות בשאלות, שתי דקות לשאלות האחרונות. כן? אבל מה עושים עד שמגיעים לזה? מה? מה עושים? כאילו זה טוב ויפה, מה עושים עד שמגיעים לזה? מה עושים עד? עד שמגיעים. עד מכינים את עצמנו, אוספים עוד ידע, עוד עוצמה פנימית, עוד אור פנימי, עוד אמונה פנימית, עוד חוסן פנימי. לאסוף, עכשיו, כל השיעור שאת שומעת, את רושמת לך, את חוזרת אחריו. זה לא נכנס פה ויוצא מפה, זה בונה אותך. כל השיעור ששמעת בעבר, תנסי, כל דבר תפתחי את הספרים שיכולים להעצים אותך. אם הספר הזה מעצים אותך, תלמדי אותו. אם הספר הוא מעצים אותך, אותה תלמדי. אבל נגיד עם הרוביה, נכון? אין לנו מספיק כוח במשך לעשות שינוי. מה זה? עם הרוביה. עם מי? אהוביה, ודאי שיש כוח לחולל שינוי, אבל שינוי לא מתחיל, לא מת... הכוח היחיד שמתחיל שינוי זה להשמיע את הכל שם, כאילו, זה לא הכוח, זה טעות לחשוב. כל השיעור הוא לא אמר לך שזה הכוח היחידי. נכון, אבל זה... אני אגיע לכוח היחידי. אבל בית לא בונים ביום אחד. אוהל בונים בחמש דקות. בית בונים בשנים. גורד שחקים בונים בכמה שנים. זה לא דבר פשוט. וגם גורד שחקים, די לך שלבנות אותו לוקח... אולי שנה, שנתיים, לתכנן אותו, לוקח יותר זמן. ולכן הוא מוצלח בסוף. אבל אם אנחנו רוצים שינוי מהיר, מה? לא רק עוד כמה שנים. לא רק מהיר, תגובה נראה מיידית. כן, תגובה מיידית לאירועים שקורים עכשיו. אני, אז תגובה... מה אני עכשיו כאילו? אני כל השיעור בא לומר לכם, שתגובה מיידית, היא משחררת קיטור, היא מציפה, אני לא מזלזל בה, אני חושב שצריך לעשות אותה, אבל מי שחושב שבתגובה המיידית פותרים בעיה, פשוט טועה. טעות חמורה.
התיקון הוא בבנייה לטווח ארוך. אתה בונה יישוב. אתה מחולל שינוי. מקימים בית, זה מחולל שינוי. מקימים מדרשה, זה מחולל שינוי. מקימים ישיבה, זה מחולל שינוי. נותנים שיעור, זה מחולל שינוי. מפיצים שיעור, זה מחולל שינוי. זה לא שיעור אחד מחולל שינוי. ולא אדם אחד מחולל שינוי. אבל זה רשת שיעורים של רשת אנשים, בשפות שונות, במילים שונות, ברמות שונות, וזה מחולל שינוי. כן. מה אני באה, כאילו, בתודעה שלי, מה אני באה לעשות בהפגנה, ואיך אני מתייחסת לשוטרים? אנחנו במלא אהבה, במלא אמונה, מה שנקרא באהבה ננצח. ואני אומר, במלא אהבה ואמונה, שבסופו של דבר, השוטר הזה שמולי, כן, הוא בסך הכל לא זכה ללמוד במדרשה, לא זכה ללמוד בישיבה, והנדסו לו את התודעה שלו. עם כל מיני שיחות מוטיבציה מטופשות. הוא לא אשם. אני לא, הוא לא אויב שלי, הוא אח שלי. הוא לא אויב שלי. לא אקרא לו נאצי ולא זרוק עליו אבנים. אני כן רוצה להציף את התודעה, ואני יודע שזה לא ישנה את המציאות. מה שישנה את המציאות, שאח שלי יהיה מפכ"ל, ושהוא יהיה שאני יהיה שופטת, שאני לא יודע מה תעשה. כל אחד שיהיה במקום, הכי משפיע שאפשר. וגם יש קירות חסומים, בסדר, או שיש לי פרוץ אותם, או שמחכה בדואר הבא, יפרצו אותם. מה, וכי הרצל ראה את המדינה? לא ראה, הרב קוק ראה את המדינה? לא ראה את המדינה. לא ראו, אבל הם עשו את אחד. ובן גוריון ראה את המשיח? לא ראה. אבל כל אחד לקח אותנו צעד קדימה. צעד קדימה. והסבא שלי שלה לארץ גם לא ראה את המדינה. לא הסבא מכאן בצד הזה, אלא הסבא בצד הזה. היה לי סבא אחד, קראו לו רב סלוש, היה לו דירות בעיר העתיקה. בעיר העתיקה בירושלים, כן? הוא לא זכה לראות אותם, הוא נפטר לפני ששת הימים. אבל הוא היה להם דירות. אז הוא אמרו לו, הפסדת. לא זכית לראות, הוא לא זכה לראות, הבנים שלו לא זכו לראות. כמו שנטעו אבותי לי, כך הייתה אני לבניי. והילדים שלכם, באיזה ראשים, המשיכו את מה שאתם עושות, כמו שהילדים שלי המשיכים את מה שאני עושה. כמו שאני משתדל להמשיך את מה שאבא שלי עשה. כמו שאבא שלי משתדל להמשיך את מה שאבא שלו עשה. וכולנו בתהליך בנייה אחד גדול. כי ככה זה עץ. עוד טבעת, ועוד טבעת, ועוד טבעת, תודה רבה. תודה רבה. שם ישמור אתכם. אמן. שכל מה שאמרנו כתורה, יהיה רצון שיהיה תפילה. אמן. שתזכו כולם להיות מרוממות את עם ישראל. אמן. יצרניות תרבות. אמן. יצרניות של אור. אמן. של אמונה. אמן. של שמחה. אמן. של בניין. אמן. של אמון. אמן. של טוב, אמן. של גאולה, אמן, אמן ואמן.